אבל קודם אל השתיקה המביכה של מפלגות השמאל אל מול נאום הכללות של אבו מאזן. שלום לשר אופיר אקוניס. שלום לך דנה, ערב טוב. שמענו את דברי הבלע האנטישמיים של אבו מאזן ולא שמענו גינויים משמאל. איך אתה מסביר את העניין התמוע הזה? עד לרגע זה, זה הרי דבר מדהים, מדהים ומצער, אני חייב להגיד לך. לא לשמוע גינוי אחד משום ראש מפלגה או חבר במפלגה או חברה במפלגה על דברים איומים ונוראים שאומר מי שהם מכנים שנים ארוכות הפרטנר לשלום, שאומר גם דברים, קודם כל הוא מדבר, שגריר ארצות הברית, הוא לא רק יהודי, הוא קודם כל מייצג את ארצות הברית של אמריקה, והוא גם, הוא יהודי. השילוב הזה הוא פשוט היה חייב להיות מגונה מיד, בעוצמה, במקום, כבר אתמול בשעות הערב, כאשר אבו מאזן סיים את נאום הבלע והנאצה שלו. ואני עדיין חושב שזה לא מאוחר. אני הייתי מחכה ומצפה לשמוע גינויים מכל הקשת הפוליטית, ובעיקר ממי שמחשיבים את אבו מאזן לפרטנר האולטימטיבי. כן, ממש הפרטנר האולטימטיבי, ואחרי מופע אימים שכזה, יש בכלל עוד סיכוי לתוכנית השלום של טראמפ באזור שלנו? תראי, את מכירה את עמדתי, דיברתי עליה גם בתוכנית שלך, איתך, מיד לאחר הביקור של טראמפ, ועוד בהרבה מאוד הזדמנויות לאחר מכן. הפלסטינים, כך נראה, אינם מעוניינים בכלל במסע ומתן לשלום. זה לא על סדר היום שלהם. זה לא רק תוכנית השלום של טראמפ, שגם אנחנו עדיין לא למדנו את פרטיה. אני שאלתי את ראש הממשלה בישיבת הממשלה הקודמת לגבי התוכנית. הוא אמר שכרגע אין, כמובן שעשויה להיות בכל רגע, אבל כרגע גם הוא לא עוד לא ראה אותה. גם אנחנו, שרי הממשלה, לא ראינו, והפלסטינים שבכלל דחו אותה על הסף, גם הם לא רואים, גם הם לא ראו אותה. תראי, קשה לי להעלות על דעתי שהפלסטינים שבעבר קיבלו מאולמרט ומברק את הכל, את הכל, כולל הזכות להציב חיילים, כלומר מחבלים פלסטינים על חומות העיר העתיקה, יאמרו כן להצעות הרבה פחות טובות מן ההצעה שמגבש הנשיא טראמפ והממשל האמריקני. אבל אני חושב שהם בכלל לא רוצים בשיח, לא רק עם ישראל, אלא בשנה האחרונה אנחנו נוכחים לדעת שהם אינם מעוניינים בשיח עם ארצות הברית של אמריקה. והנה עובדה שזה לא, אגב, זה לא הפעם הראשונה שאבו מאזן מקלל את מוסד של שלטון אמריקני. גם הנשיא טראמפ זכה כבר, הרי ביתו אמור היה להיחרב כבר לפני חודשיים אחרי הנאום של אבו מאזן. תראי, זה, הסיפור הזה בין הפלסטינים לארצות הברית הוא מגוחך מצד אחד, אבל גם עצוב מן הצד השני. כאשר הממשל הקודם בארצות הברית של אמריקה, בראשות הנשיא אובמה, כמעט באופן אוטומטי התייצב לצידם של הפלסטינים ונגד מדינת ישראל, אז לא הייתה בעיה לפלסטינים עם אמריקה כמתווך. אבל עכשיו, כאשר המטוטלת זזה לכיוון של ישראל, אז הם כבר לא מתווך הוגן. זה לא מתווך הוגן, זה בדיחה, זה לא רציני. אני חושב, אני מקווה מאוד שהפלסטינים בעצמם יתעשתו בקרוב. אם לא יתעשתו, אז אנחנו כמובן נמשיך ונשרוד ונקיים את חייה המצוינים של מדינת ישראל איתם ובלעדיהם. בהחלט. השר אופיר אקוניס, תודה רבה לך. תודה רבה לך, דנה. ערב טוב.